הנוסף שלנו הוא 95. המספר הנוסף 95. 95 חברים. בינגו. דבורה, כל הכבוד. זכית מאיתנו בחפיסת קלפים. אבל חבר'ה, זה רק הבינגו הראשון שלנו הערב, אז בואו נמשיך. נכון שזה שלוש? כן. ידעתי. איך? זה מספר שתמיד עושה בעיות. אמא, אספתי 20, אני קורא אותך. לילה טוב. סליחה, תגיד, אולי אתה יכול להקפיץ אותנו? נדב פשוט גמור והאוטובוסים... איפה אתם גרים? בזבולה. יש לך ריח ממש נעים באוטו. בבא ימינה. לא, שמאלה. אז מה, הילד תמיד בא איתך? אני פשוט לא רוצה להשאיר אותו לבד בבית. מי אוהב להיות לבד? אבא שלו גם... עובד כל הזמן בערבים. אבא שלו עשו כל הזמן, אנחנו בקושי רואים אותו. נדבי, הכנת כבר את השיעורים שלך? כן, אבל בחשבון נרדמתי. חשבון זה באמת מרדים, לא? אני דווקא מאוד אוהב מתמטיקה. כן, כן, איזה יופי. אה, אז נדבי, אולי בפעם הבאה תיגש לאדון... יוסי. תיגש ליוסי והוא יעזור לך לא להירדם. רות, קוראים לי רות. העץ הזה שלך ממש משמח. ביי. נו, התארגנת כבר במשרד החדש? פחות או יותר. אוי, איזה דרק. שכחתי לנעול את המשרד. דרק? טוב, לא נורא. נראה לי שיש לי מפתח מתאים לכל הדלתות. תלך הביתה, אתה נראה נורא עייף. תודה. לילה טוב. לילה טוב. איפה השומר הזה עכשיו? אני באה, אני באה. נו כבר, אמא. אני לא יודעת מה אתה לוחץ שם, אבל אתה תמיד עושה את זה מעולה.
תקחי אחד לעצמך. לא רוצה, זה יותר כיף ביחד. אז קחי בחשבון שאחר כך אני לוקח עוד אחד. בגללך, אני מעשן בשרשרת. זה כלום לעומת מה שקורה לי בגללך. אולי ניסע לסיני. לא את המקום שהיינו פעם שעברה, מה את אומרת? רק שעוד פעם נקח איתנו את נדבי. ועוד פעם אני אחכה לך בתחנה ו... תלי לאוטובוס לבד בסוף. רק עוד פעם אותו סיפור. את יודעת שאת כועסת על נער מטומטם ש... שלא שם לב לשעון. מה עם הפעם ההיא עם המסיבה של נדב? והפעם עם ההצגה? חסר עוד דוגמאות? איך את זוכרת הכל? את זוכרת שאת בעצמך אמרת שההצגה הייתה נוראית? נו, אז אני ניצלתי משעתיים של שעמום. וחוץ מזה, שעכשיו יש לי כבר אוטו. אז בקשר לחכות בתחנה... ואיזה אוטו? כזה שיביא אותנו עד תחנת האוטו. וואי, וואי, איך שכחתי. מחר יש לי פגישה בבית דפוס שעשה לי את הכרטיסי ביקור. והבטחתי להם שאני אביא מזומן. יש לך? כן, בתיק בסלון. יש לך שיעורים בחשבון? כן, אבל לא בא לי. תראה, חשבון זה חשוב. אני אגלה לך סוד. חשבון יכול להיות גם כיף. מה אתם לומדים עכשיו? שברים. ועוגות אתה אוהב? כן. תביא את המחברת. המספר הוא 29. יפה מאוד. אתה רואה? הצלחת לבד. אולי תצייר גם לי ציור? תגיד, מה זה העסק הזה של אבא שלך? זה משהו עם קלפים במחשב, לא יודע. ונמצא הרבה בעבודה? אני חושב שכן, אבל אני לא בטוח, כי הוא לא גר איתנו. נמצא מאוד יפה. מה, אתה בחוג? לא, אני יכול רק חוג אחד, כי אין לי עם הכסף לשני חוגים. אז אני בכדורגל. יפה מאוד, גם אני מאוד אוהב כדורגל. תגיד, אבא עוזר הרבה לאמא? כמה שאלות אתה שואל? תגיד לאמא שאני אקח אתכם היום. לא, לא צריך להסתובב באוטובוסים. אני כבר זוכר את הדרך? לא כל כך. תצטרכי להזכיר לי. איזה טעם זה? פטל, אני חושבת. רוצה אחד? לא, תודה. אך, נוגעות אותי. אתה בטוח שאתה לא רוצה? ידע לך, זה מתוק. אני לא אוהב מתוק.
אני לא יכולה להפסיק עם המתוק. אבא שלי תמיד אמר לי, כשאני אגדל כבר לא כך יבוא לי מתוק. אני עדיין מחכה. בכלל נראה לי שבנים לא כל כך אוהבים מתוק. מאיר אבא של נדב מעדיף חומוס על עוגה. זה, מתוק זה לא כל כך בריא, ובריאות זה חשוב. את לא חושבת? חשוב, חשוב. אבל גם חשוב להיות שמח. ומתוק זה משמח. בעצמך. משתדלת, כשיש זמן. ואתה? אז מי עושה אצלכם קניות? את או בעלך? הוא לא בעלי והוא לא עושה קניות, כי הוא לא גר איתנו כרגע. אז עד שהוא יעבור אלינו... אני לא מבין. הוא לא בעלך? הוא אבא של נדב, אנחנו ביחד. ואתה יודע, אני והוא, ואז נדב, והיינו צעירים, והבטחנו לעצמנו שזה לא יעצור אותנו מתפתח, אז... עזוב, קצת מסובך. קח שם שמאלה. תגידי, את זוכרת שלפני יומיים אני שכחתי לנעול את המשרד? אוי, שכחתי מזה לגמרי. ונעלת אותו? לא, בסוף לא היה לי מפתח מתאים. מה את אומרת? כדאי לי לתלות שם איזו תמונה? איפה? במשרד. או שלהשאיר אותו ככה. אני לא כל כך זוכרת איך הוא נראה. תודה על ההסעה. ותודה על העזרה לנדב. כיף לילדים שלך, בטח הם מקבלים את כל העזרה שבעולם. יש לך ילדים, לא? בת. היא בערך בגילך. והיא לא הסכימה לקבל ממני שום עזרה בחשבון. טוב, אסור לתת למי שלא רוצה לקבל. הפסד שלה. לילה טוב. לילה טוב. ביי, יוסי. להתראות. איך היה בבית ספר? שחקתם כדורגל? נו, וקראתם אותם? לא, עברנו ניצחון. אבא, היום אנחנו הולכים לראות המטוסים. יש לי איזה עניין דחוף לסדר היום, אז לא נראה לי. אבל שדה תעופה לא בורח. נלך ביום אחר. ומתי היית קונה את המכונית עם הגג הנפתח? מה זאת אומרת? ברגע שהעסק ידפוק כמו שצריך. זה בטח ייקח איזה חודש. גג, חודשיים. זה אמרת בחופש הגדול. הכל בסדר? מוכרחים להיות שמח. פירות זה בריא, אז מיד חשבתי עליך. תיאבון. תודה, תודה. מסתדר עם איך שזה נוזל לי על הידיים. אתה
תגיד, קורה לך שמרוב שאתה כועס על עצמך, אתה מתחיל לכעוס על כולם? אולי, אבל אני מיד מנסה לתקן את מה שעשיתי. אני לא אוהב להשאיר דברים לא פתורים. אתה כבר זוכר את הדרך? ביי, יוסי. להתראות. תודה. בבקשה, נלמה. חייב לשטוף ידיים. תודה. חייב להיות פתרון. לא, אני בכל זאת חייב לשטוף ידיים. יש כאן איזה ברז למטה? לא, אתה יכול לעלות אלינו. יש לך כאן מגבת. יותר טוב, כבר לא דביק. הדברים האלה יכולים פשוט להוציא אותי מדעתי. איפה נדבי? זה יוסי, הוא עובד איתנו בבית אבות. שלום. אני מאיר. נעים מאוד. זה שלט. כל כך מבולגן פה. מה קורה אם שני אנשים היו רוצים לשבת על הספה הזאת? למה אתה אומר? אתה רוצה לשתות קפה? רות, יש שוגה? היי אבא, היי יוסי, רוצה לבוא לראות את החדר שלי? נדבי, בוא שב לידי קצת. איך היה בכדורגל? בסדר. אולי איזה שבוע יהיה לי זמן ואני אקח אותך לראות מטוסים. רות, יש שוגה? אז לא אמרת לי, מה תפקידך בבית אבות? אתה משתתף בחוג בינגו? לא, אני מנהל שם את החשבונות. מותק, לא ענית לי, יש שוגה? כן, יש. אז אולי תגידי איזו כדי שיוסי יוכל להחליט אם הוא רוצה חתיכה או לא? פירות. כבר? לא תרצה לאכול עוגה? לא, אני חייב לזוז. אולי תשאר עוד קצת. דני, יוסי חייב לזוז. הרבה זמן פה בבית היה? מתי הוא פה? מה? מי זה האיש הזה? מה לא עובד לנדבי? הוא עוזר לנדב עם השיעורים. הוא אף לא אמר לי שיש לו בעיות עם השיעורים. אני אעזור לך בשיעורים, מה הסיפור? דוד, תסכים שם. מה יש לנו פה? את אוהבת? מאוד. תודה. לא, עושה לי פלייסטיישן. מאיר, השתגעת? מה יש? בא לי לפנק אותך. מאיפה הכסף? היה סיפור ארוך. צירוף מקרים וטיפונת מזל. אסנת. שלום, זה יוסי, מנהל החשבונות של בית האבות קלנית. אני רציתי לבדוק אם הגיעו אלייך הצ'קים של משתתפי החוגים. טוב, אני חייב לסיים. אני אחזור אלייך, תודה. שבע.
מספר 30. נו, הצלחת לסדר את מה שהטריד אותך אז? זה לא פשוט. נראה לי שזה רק הולך ומסתבך. מה היית עושה אם את מגלה בוקר אחד שמשהו ממש גדול, אוצר, הלך לאיבוד? מה את עושה? זאת אומרת, הלך לאיבוד. נעלם. עבד כאילו בלע אותו האדמה. מה את עושה? אחר כך אתה מגלה שהוא לא סתם עבד, אלא הוא נלקח. מישהו גנב אותו. חשבתי ללכת למשטרה? חשבתי, אבל פסלתי את זה על הסף. היה לי איזה חיסכון ישן מאשתי המנוחה. פדיתי אותו והשלמתי את החסר. שתקת. אגב, היא תעלה הביתה. למה שאת יכולה להגיד לך את מה שאתה רוצה לשמוע. כבר אמרת. תשעים ושש. המספר 96. Thank you.